בוקר טוב. נשאלתי את השאלה אם יש בזבוז של כסף בפרסום. ספציפית נשאלתי על טלוויזיה, על דיגיטל וכולי. ואני חושב שהשאלה הזאת היא ממש לא שאלה רלוונטית לפרסומאי. אנחנו לא מבזבזים כסף כי אנחנו שמים אותו בדיגיטל או כי אנחנו שמים אותו בטלוויזיה. שאלת בזבוז הכסף היא לא שאלה של ערוץ מדיה. היא שאלה של עמלות. אני אענה על זה. חכו עם זה לדקה, כל אחד דקה בלי התרגשות. יש המון בזבוז כסף בפרסום. הבזבוז הזה נובע מזה שהמון מפרסמים והמון פרסומאים שכחו את הבייסיקס. הבייסיקס בפרסום זה מכירות. מכירות באמצעות בידול. אני צריך לייצר הבדל עבור המוצר שלי בשביל שיבחרו בי. הזמן הסתיים. ואם אני לא, והבידול נעשה באמצעות מיתוג. אוקיי, תימור, האם הלקוחות זורקים כסף בדיגיטל? טוב, אז אני לא נוטה לייחס לעצמי אחד שיודע הכל, ומה שעשיתי, שלחתי את השאלה הזו למשהו כמו 30 אנשי שיווק שאני מעריך את דעתם, והתשובה החד משמעית הייתה לא וכן. אם היו בחירות, אחר אף אחד לא מדבר פה על בחירות, הם אומרים, וואלה, כן ולא, זה תמיד איזשהו מותג שקשור לבחירות. אבל הסיבות היו מאוד ברורות, לא, כי וואלה, אין כסף, אין פה כמעט איש שיווק אחד שמרוצה מתקציב השיווק שלו, אולי בירנבוים. דרך אגב, אני לא יודע, אני בטוח שיש יותר אנשים גם לפני ההכרזה שלו ששותים פה משפחת קוקה קולה, מאשר יש להם את המכשיר הזה שהם מקבלים בחתונות למתנה, אבל לצורך העניין, אין, כי אין מספיק כסף, אז אף אחד לא מבזבז. ומי שכבר באמת, אנשי השיווק שמתייחסים לתקציב שלהם בצורה שהיא תחת מכבש לחצים מטורף, גם לעמוד ביעדים מצד אחד, גם הקיצוצים, גם הם תלויים בעצם בהצלחה שלהם, ומעבר לזה, זה בסופו של דבר מגיע לכיס שלהם, ולכן אני חושב שלא מבזבזים עד כדי תופעה שאני אדבר עליה אחר כך, והתשובה שלהם הייתה לא. שרת הטעם שלו, דרן גפן, האם הלקוחות זורקים את הכסף ברשתות החברתיות? אני חושב שהשאלה היא... לא זו השאלה. השאלה היא בדיוק זו, לא רק על רשתות חברתיות, גם על הפרסום הרגיל וגם על הפרסום באינטרנט, והתשובה היא שבכל מקום של המפרסמים אין שליטה על מה שהם עושים, הם זורקים את הכסף. כי פרסומאים, ובאמת אני הייתי במקום ששני ידידיי נמצאים בו, הם בסופו של יום אנשי מכירות של מדיה, הם מתפרנסים למכור מדיה. היינו רוצים להיות אנשי רעיונות, אבל אנחנו לא. פרסומאים מוכרים לכם מדיה. ולכן השאלה הגדולה היא איפה האחריות ואיפה האינטרס. עכשיו מה שקרה באינטרנט, וזה גוגל, פייסבוק וכו', הם בעצם אמרו, לא צריך את המידלמן, אנחנו לא צריכים את אנשי המכירות באמצע, אנחנו ניתן כלים לאנשים, ללקוחות, לעשות את זה בעצמם. וזה רק מערר עוד יותר מודל שמלכתחילה, מודל פגום, שזה מודל העמלות שכל הענף מבוסס עליו. אוקיי, אתה מוזמן להתחבר לזה, אומר כאן ערן גפן בעצם, אתם מובילים איזשהו עולם שכבר כמעט כנראה לא קיים, שנוח למשרדים, פחות נוח ללקוחות, העולם מתקדם. אדלר חומסקי בשנת 2012 הוא המפרסם השני בגודלו בדיגיטל, 40 מיליון שקל במדיה ישירה בדיגיטל, בנרים, פרפורמנסס, פייסבוק, אינסטגרם, you name it, ועוד 40 מיליון שקל on top of it בקמפיינים אינטגרטיביים. אבל כמה אחוז נגיד מכל עוגת קמפיין אתה... 25 אחוז מסך כל המדיה שעוברת דרך אדלר חומסקי עובר בערוצים החדשים, בערוצים הדיגיטליים. אתם חשופים בפני המספרים של יפעת, אתם יכולים לבדוק אותי. עוד הפעם אני אומר, אנחנו לא מוכרים מדיה. משרד פרסום כדי להיות רווחי וכדי לשרוד לאורך זמן, צריך לשמר לקוחות. אנחנו לא משרד שעושה מכה בטלוויזיה, כי אני יכול לעשות מכה בטלוויזיה, להרוויח כסף ולאבד את הלקוח בשנה הבאה, כי הוא לא מחר, כי הוא לא בנה מותג. אנחנו משרד שרוצים ושואפים להחזיק לקוח 5, 10 ו-15 שנה, ויש לנו לקוחות שגם יותר, וכדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לעשות את מה שטוב עבור הלקוח, וזה לבנות לו את המותג שייצר לו בידול והעדפה. ועדיין טלוויזיה זה הארדקור מבחינתך. כן, טלוויזיה, בוא נדבר קצת עובדות בטלוויזיה, אוקיי? הבאתי לי כמה דברים פה. פרסום בטלוויזיה בעלייה של 5% ב-2011 ו-2012 על פי נילסן. סם גוסטן, עיתונאי, מגזין ווייר, שאתה בטח מכיר. הטלוויזיה היא עדיין הדבר הקרוב ביותר למדורת השבט. הסופרבול
ואמריקן איידול, וכל הריאליטי שאתם רואים וכל כך אוהבים, הם עדיין בגדר טקס המוני. אם אני יוציא כספים משם, יאשימו אותי בחוסר אחריות. אני חוזר, השורה התחתונה, המדיה לא משנה. תבדקו עם מה שמציעים לכם, הוא סיפור מותג שמייצר בידול והעדפה. זה המקצוע שלי. זה המקצוע של פרסום, לגרום למוצרים והשירותים שלכם להיות בעיני הצרכן טובים יותר. אז בסופו של דבר, החזר ההשקעה ROI טוב יותר בטלוויזיה ולא באינטרנט. טוב, קודם כל ברכות על המקום השני בגודל הדבר הזה, אבל מה שאתם עושים זה לא דיגיטל. לקנות מדיה באמצעים שמדיית האינטרנט זה לא דיגיטל. דיגיטל זה לייצר ערך אמיתי ללקוחות של הלקוחות שלנו באמצעים שיווקיים, זה לייצר יוטיליטי, זה לייצר פרפורמנס אמיתי, זה לקחת אחריות על התוצאות, זה להיות אפילו שותף עם הלקוח בתוצאות שאני מצליח לייצר באמצעים דיגיטליים. כל השאר זה מדיה. ו-ROI אין שום דרך לבדוק אותה בצורה יותר טובה מאשר בכלים טכנולוגיים. מה לעשות? וזה נורא יפה, ואני לא פוסל שום דבר שקשור לבדיית מותג, אי אפשר בלי. אבל באמת, ומי שקצת מכיר את הדבר החדש הזה שקורה בפובליסיס, בטח קצת קרה, אנחנו באמת החלטנו ללכת עם זה עד הסוף, ולייצר את המודל החדש שאומר מצידנו שאף לקוח לא יקנה אצלנו מדיה. מצידנו שאף לקוח לא יקנה אצלנו מדיה. תשלמו לנו על הרעיונות שלנו, תשלמו לנו על האחריות שאנחנו לוקחים לתוצאות שאנחנו מביאים, ואיפה שכבר תקנו את המדיה, אם זה בוויינט או בידיעות אחרונות או בערוץ 2 או בקשת, בכל מקום אחר, וואלה, תיהנו, אתם בטח תיקחו חברת מדיה שתדע לעשות את זה בצורה הכי טובה. תימור, הלקוחות הכי גדולים של אדלר חומסקי משלמים ריטיינר שמתבסס על תקציב הפרסום שלהם ולא על מדיה. רק לפני שבוע סיימתי שני הסכמים מאוד מאוד גדולים עם לקוחות שמנותק לגמרי מהמדיה. למעשה ועובדתית, חברת המדיה היא בכלל לא קשורה לאדלר חומסקי. אז להאשים אותנו בזה זה ממש לא לבדוק את העובדות. אתם שומעים את הדברים שהוא אומר, בעצם זה לא בן חורג אצלנו. זה לא הצעה לנסות, זה קורה בפועל. הדיגיטל אצלנו זה לא בן חורג. האמת, אני הייתי במקום של שני האנשים פה, יש לי סימפתיה אדירה אליהם. הם באיזשהו מקום, שניהם לקודים. אמיר גיא, כמה עובדים יש אצלכם? 175 איש בדיגיטל. בכלל, כמה? בדיגיטל. סך הכל כמה יש? 175 איש עובדים. בקבוצה, אני מדבר על משרד הפרסום. 175 איש, כולם באחריותם לעשות דיגיטל. אז לאמיר גיא יש המון אחריות על הראש, באמת. והוא צריך לסגור את החודש, הוא צריך לשלם להם שכר, עיקר ההכנסה, עיקר הרווח שלו, מגיע מהמלות. גם תימור גורדון צריך לפרנס את האנשים שלו. ולא אמיר גיא ולא תימור גורדון אשמים. ולא אכפת לי להפסיד בדיבייט הזה, אני אפילו לא יודע מה אני מייצג, הפסדתי. מי שאשם במצב הזה, זה אתם, זה המפרסמים. אם אתם מחנכים אותם ומפצים אותם על מידיה ולא על המוצר שהם מוכרים לכם, שזה או רעיון או תוצאות, אתם אשמים. עכשיו, השקר הזה החזיק הרבה מאוד שנים, המצב העקום הזה, ואיכשהו כולנו העלמנו עין, וגם העברתם חזרה את האחריות לאמיר גיא, ביקשתם ממנו החזרי עמלות, עשיתם לו באמת, זה לא שאתם, זה לא שהמפרסמים הם פריירים. אבל מה קרה? הגיעו ערוצים חדשים, כמו פייסבוק, כמו גוגל, שהם לא מוכנים לשחק את המשחק, ואז אתם מקבלים עבודה פחות טובה, כי המודל העקום שאתם הייתם שותפים לו, כי אתם לא מוכנים לשלם על תקציבית שיושבת אצלכם כמה שעות, אתם לא מוכנים לשלם על הסקיצה שעבדו עליה, אתם אומרים, לא מעניין אותנו, אנחנו בעיקר נותנים להם להתפרנס מדברים אחרים, כל יתר הדברים הם בשוליים, אין אף משרד פרסום רציני, ואדלר ניסו לעשות את זה שמתפרנס מתוצאות, היה זה ניסיון עם תמי ארבע, אם אתה רוצה להרחיב עליו, אבל האינטרס שלהם הוא לא במקום הנכון, ובעיקר בשבילכם. עכשיו, אמיר גיא לא יכול לסכן את מאות העובדים שיש לו, ולעשות כל מיני ניסיונות, אם אתם לא תהיו שותפים, ותגידו, אנחנו הולכים איתך יד ביד, אנחנו מבינים שיכול להיות ש10% מכך וכך מיליונים זה הרבה מאוד כסף, אתה לא רוצה לסכן את זה, אז בוא אנחנו נבטיח לך את זה. אם אתם תהיו שותפים, אמיר גיא וגם תימור גורדון יעשו עבודה הרבה יותר טובה, זה גם תלוי בכם. אבל ערד, זה קורה. זה קורה. יש לנו לקוחות. אני בספק. יש לנו לקוחות, אתה... אתה רוצה שזה יקרה עוד? אתה מת שזה יקרה עוד. נהדר, אנחנו מסכימים. אתם מסכימים, אמיר גיא מסכים, הכל טוב. ברגע שאנחנו מסכימים, הכל בסדר. אבל עוד הפעם אני אומר, משרד פרסום, האינטרס שלו זה להחזיק לקוחות לאורך זמן. יש לנו לקוחות כמו הום סנטר של 15 שנה, ובזק של בערך אותו דבר. להגיד שהם עושים טעות בזה שהם בחרו לשלם בדרך מסוימת, או אני הכרחתי אותם לשלם, זה להגיד שהם טיפשים.
לא יכול להיות שלקוח נשאר איתך 15 שנה, כי אתה עושה לו עבודה לא טובה. אנחנו עושים לו עבודה טובה, הוא משלם, הוא יודע מה הוא משלם, הוא לא בורח לו כסף פתאום בהפתעה, והוא כנראה חושב שאני עושה לו עבודה טובה. ועוד פעם, אני משרד פרסום, אני לא חברת מדיה. זה לגבי הצינור, מה לגבי איפה לפרסם? רק תשובה אחרונה, זה נכון, זה עבד 15 שנה, עוד מימי מדמן וגם היום משרדי פרסום יש ארט וקופי וזה עבד יפה. משהו השתנה, משהו גדול גם משתנה בימים אלו. אתם לקודים בזה, הלקוחות לקודים בזה, ומה שקורה בינתיים, שהכסף עובר, ואם פעם משרד פרסום טיפל ב-80% מצרכי התקשורת השיווקית של לקוח, לאט לאט זה ירד ל-50%, לאט לאט זה ירד ל-25%, יש עוד חברות שמזנבות בחיים. ולאן נגיע בסוף? זה יגיע שאו... אבל אירן, למה אתה אומר ככה שהכיוון בדיוק הפוך? הרי, אתה יודע מה, אני אקרא לך חלק מהחבר'ה שלך. כן. אתה מכיר את הג'אז' מ-AKQA, כן? חברת הדיגיטל שמאורצת על ידי כל אנשי הדיגיטל בעולם. הוא אומר, העולם הדיגיטלי הוא אמצעי, הוא לא מטרה. מסכים. הטכנולוגיה או ההתלהבות המוגזמת מהטכנולוגיה גורמת לנו לשכוח שבצד השני של כל פוסט שאנחנו עושים בפייסבוק, כל טוויט בטוויטר, כל פעולה דיגיטלית אחרת, נמצא בן אדם שרוצה להתרגש. חותם. מה שקרה בדיגיטל בשנים האחרונות, לקוחות נלקחו לכל מיני הרפתקאות על ידי אנשים שלא מבינים פרסום, לא מבינים מיתוג, לא מבינים איך לייצר בידול. למה הם לקחו, למה אתם לא לקחתם? וכאן היה בזבוז גדול של כסף. למה הם לקחו לכם את זה? אם אתם קיים, אם שהייתם שם, למה הם לקחו לכם את זה? אדלר חובסקי עושה היום ל-100% מהלקוחות שלו דיגיטל, ויש מלא לקוחות מצולקים מהרפתקאות. למה הם הלכו למקומות אחרים? כי לא הייתם שם. חבר'ה, אני רוצה שתתחברו אל הנקודה. אולי זה נורא מגניב להיות בפייסבוק ונורא מגניב להיות ברשתות, אבל זה לא עובד. לא זה בסוף מה שאני אומר. אז על זה רציתי לדבר ברשותך על פייסבוק. פייסבוק is overrated. אני חושב שפייסבוק זה הכלי תקשורת הכי מדהים שהיה אולי מהמצאת הטלפון לתקשורת בין אנשים. אבל בתור כלי לתקשורת בין מותג לבין אדם, לדעתי, אנחנו בתחילת הירידה של הפרבולה. האמינות ירדה, היכולת של לייצר שיחה אמיתית ולא לשם שיחה. העובדה שבעצם אתם מחזיקים דאטאבייסים מטורפים בתוך העמודים שלכם, אתם משקיעים כל כך במשאבים, כל כך באנרגיות, וכל פעם שמישהו מצא מלפפון חמוץ בתוך החומוס, כל כך באנרגיות וגם כל כך בכסף לטפח את הקהילה הזאת, שבסוף מה יוצא מזה? גורנישט. לדעתי, היחידים או מי שיצליח להשכיל להפוך את הפייסבוק לערוץ של מחר, הוא היחידי שירוויח. למה? כי מרק צוקרברג בינתיים מזכיר לכם פנטהאוס מדהים, בבניין מדהים, עם שומר, עם חנייה, עם שירותי ניקיון בחינם, בחינם. ומחר הוא יקום בבוקר ויגיד, רגע, רגע, מה זאת אומרת חינם? הם מחזיקים דאטאבייס מטורף, מאות אלפי אנשים, ולא משלמים לי שקל? כל אחד ישלם דולר לשנה. דולר לשנה זה אומר שמר סופר פארם יתחיל לשלם 360,000 דולר בשנה רק כדי להיות בפייסבוק, וזה עוד לפני שצוקרברג יפצל את הדירות לשלוש, וזה בידיעה שרק 10% בעצם מהחברים שלו הם פעילים, ובאמת יש להם קשר אמיתי עם המותג. לשאלתך, ראיתי אתמול סקר בדמרקר שיותר ויותר משווקים ישימו את הכסף בפייסבוק, אני אומר, לאט. השאלה האם משרדי הפרסום, כפי שהוא אומר, מיותרים, אולי בסוף בסוף זה יתנקז לדבר שנקרא גוגל אדס. שמעתי פעם איזושהי הרצאה של נועם לניר שדיבר על חברת התיירות הרפואית שלו, הוא אומר שהוא קנה מימון, קישור ממומן ב-40 דולר, באותו לילה, בלילה הראשון הוא עשה מאות אלפי דולרים. שהקשת בגוגל סרטן, עלתה לך חברת התיירות הרפואית שלו. הוא אומר, באותו לילה עשינו מאות אלפי דולרים ומאז רק הרווחנו. אז לא צריך פרסום ולא צריך שום דבר, גוגל אדס. לצורך העניין זה נכון, וזה מה שאנחנו מדברים, זה שיווק באמצעים טכנולוגיים. זה בדיוק הסיפור, זה לא, אבל העולם עובר למייקרו-מרקטינג, זאת אומרת, כבר אי אפשר לשים, את יודעת, זה מצחיק, יש את ההוגה הזאת שכל שנה מתכווצת, יש שם איזה 4-5 אמצעי פרסום, אני חושב שזה הוגה שלפני 30 שנה, אותה הוגה. גפן גם רמז על זה, היום ההוגה הזאת מסמנת בקושי 50% מהכסף שיוצא על שיווק, אני לא מדבר על יוטיליטיז, על אפליקציות, על כלים, על CRM, על דאטאבייס מרקטינג, על רימרקטינג, על בטח שפרפורמנס, דברים מטורפים שכולכם פה עושים, ואתם יודעים, אתם משקיעים שם כבר 40% או 50% מהכסף, וזה לא נראה בשום הוגה. וזה הדברים הנכונים, כי זה הדיגיטל החדש. נכון, אמיר, תמיד צריך את הרעיון, זה לא יכול לעבוד בלי רעיון, אבל לשם הכסף צריך ללכת. זאת העבודה שלי, הרעיון. העבודה שלי היא לא דיגיטל וטלוויזיה, אלא להביא את הרעיון שעושה מיתוג ובידול, וזה יכול לקרות רק אצל פרסומאים מקצוענים, ואחר כך כן, הדיגיטל אגב, אפרופו פרסום ומיתוג, הדיגיטל הביאה משהו חדש ומדהים לעולם הזה.
וזה ההשתתפות במותג. וזה מודל שעובד וצריך לעבוד, אבל בשביל שבן אדם שגולש לו עכשיו להנאתו בפייסבוק שלו ומעלה תמונות באינסטגרם, ירצה להשתתף באיזושהי פעילות שיווקית שקורית לו בזמן הזה, ואתם תנסו כל אחד מכם להיזכר מתי זה קרה לכם בפעם האחרונה, שנורא שמחתם שקפץ עליכם איזה מותג כשאתה מעלה תמונה באינסטגרם. זה קורה לפעמים, זה נדיר, זה קורה רק שהדבר הזה מאוד מאוד מעניין. מה שקרה בדיגיטל זה שיש לך כל כך הרבה גירויים וכל כך הרבה דברים קופצים עליך, שאם הפעילות המותגית לא מאוד מאוד מעניינת אותך, אתה עושה קליק. זה הדבר שאתה עושה, קליק ונגמר הסיפור. ולכן גם הדיגיטל צריך להתחיל אצל פרסומאים שמבינים בבנייה של סיפור ומותג, ולא ללכת להרפתקאות של כל מיני אנשים שמאוד מתלהבים מטכנולוגיה, אבל בפרסום לא מבינים. בוא נדבר רגע שנייה, בוא, פוליטיקה, אנחנו לפני הבחירות, אנחנו שומעים את אלדד יני ואחרים שאומרים, והזכרנו, אתה עובד עם שלי רימוי מפלגת עבודה, ואחרים שאומרים, חבר'ה, אתם לא מבינים מה קורה כאן, הסקרים זה בלוף, כל מה שאתם שומעים בחוץ זה בלוף, זה לא אמיתי, תראו מה קורה ברשתות החברתיות, שם המערכת הבחירות הזו תהיה יום כיפור של כל הסוקרים בגלל הדבר הזה. יש מנצח אחד במערכת הבחירות הישראלית, קוראים לו מרק צוקרברג. אין בכלל שאלה על זה. אני יכול לספר לכם סיפור. פגשתי את מנהל עמוד הפייסבוק של נפתלי בנט. מתחרה שלנו, אני לא מטפל רק בפייסבוק של מישלי חימוד שעבודה, אלא בכל התהליך הזה, אבל מאוד עניין אותי לשמוע מה הבן אדם שהביא את נפתלי בנט ל-130 אלף לייקים. יש כאלה שיגידו שעושה עבודה לא פחות טובה, יותר טובה מיתר מפלגות, ועוזרו להגיע להיות טרנדי. וישבנו עם קבוצה של כל מנהלי המדיה החברתית והפייסבוק של כל המפלגות, וכל אחד יציג את עצמו והוא עם איזה חברה ומה הוא עושה ומי הוא טיפל קודם ואיזה לקוחות וכן הלאה. ואז הגיעו לבחור הזה, לדעתי קוראים לו אסף, והוא אומר, אני 3 חודשים עושה את זה בהתנדבות, אני מורה, יש כמה כלים של פייסבוק שלמדתי, אני עוזר לנפתלי לספר את הסיפור שלו, אני עוזר לו ליצור קשר בלתי אמצעי עם האנשים, ובעצם פייסבוק העמידה לרשותו כלים שמאפשרים לו לעשות עבודה, באמת הוא מתחרר, נותנים לו לעשות עבודה פנטסטית באמצעות שכל ישר, באמצעות דיאלוג ואינטראקציה עם אנשים, שזה לגמרי לא פרסום. שני האנשים האלה מייצגים מידיה של קהל שבוי, טלוויזיה, באנרים, הקהל שבוי, ויש מקומות כמו פייסבוק, גוגל ויוטיוב שהקהל בוחר, ושם כל השיטה היא בכלל אחרת, ובגלל זה גם מורה, הוא אומר, אני אגיד לך מה הכלל שלי, אני מורה. אני, בדיוק כמו שאני מורה עם כיתה, אני מקשיב להם, אני מראה להם דרך, אני מתקשר איתם, הם מבינים מי אני מראה להם אותנטיות, וכמו שאני מורה טוב, כך אני יכול לנהל את הפייסבוק של נפתלי בנט, וזה ראש מפלגה, וגם ראש המפלגה שלי, חימוביץ', מעורבת בפייסבוק ברמה יומיומית, היא יודעת מה זה אינסייט, היא בעצמה כותבת את הפוסטים, איזו שלי זוהי, והתהליכים האלה, שאף פעם לא ראית, רק אני אסיים, לא ראית כזה איום מצד הלקוחות שכבר לוקחים את הכלים לידיים על הפרסומאים, והדרך היחידה שפרסומאים יתעוררו זה אם יהיה ניו דיל חדש בשלישייה הזו בין מידיה, פרסומאים ומפרסמים. טוב, הזמן שלנו תם. רציתי חצי משפט, ממש... חצי משפט על בחירות, כי זה ממש תומך במסר שלי של back to basic וסיפור. בדיגיטל, אתם יודעים מי המפלגה שבנתה את עצמה הכי חזק בדיגיטל בחודש האחרון? כי כולם עושים דיגיטל ופייסבוק וכולי, כמו שאירן אמר. אז את העבודה הכי טובה לדעתי עושה ארץ חדשה. עכשיו, ארץ חדשה כמעט אך ורק מפרסמת בדיגיטל. לא אמרתי שאני הולך להצביע. אבל זה בדיוק המסר שלי אליכם, הסיפור. הסיפור של אלדד יניב הוא הסיפור הכי מרתק במערכת הבחירות הזאת. הוא הכי מושך והכי מסקרן. יש סיכוי שהוא לא יעבור או שיעבור רק בשני מנדטים, אבל המסר השיווקי, יש לו סיפור מעולה, ואז הוא עושה עבודה טובה בדיגיטל. תחשבו כל אחד והמותג שלו, כל אחד והמוצר שלו. מה הסיפור? האם הוא מספיק מעניין? האם מי שתפר לי את הסיפור הזה, מבין בסיפורים ומבין בלרגש אנשים, ואז תעשה דיגיטל. טוב, איפה אתם חושבים שהפרסום הכי... קודם כל מחיאות כפיים לכל השלישייה. איפה אתם חושבים שהפרסום הכי אפקטיבי? לחצו על כפתור מספר 1 אם אתם חושבים שההשקעה ברשתות החברתיות היא הכי אפקטיבית. כפתור מספר 2. אם אתם חושבים שהפרסום בטלוויזיה הוא הכי אפקטיבי, כפתור מספר 3, אם אתם חושבים שהפרסום בדיגיטל הוא הכי אפקטיבי, נא להצביע. תכף תדעו.
הצבעה צמודה עד עכשיו, מעדכנים אותי? טוב, 42% חושבים שהפרסום הכי אפקטיבי הוא עדיין בטלוויזיה. 21% חושבים שברשתות החברתיות ו-36% בדיגיטל. חברים, תודה רבה, היה לעונג.